איך כולם פה זזים מתנדדים מצד לצד לצלילי טמבורין בטוקטה אף אחד לא יושב הלילה כמה זה נחמד והקצב עולה לי לראש ימין ושמאל קצת ישבן להזיז שמאל ימין או ציבוב בזריז פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה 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 לא נפסיק לזוז שעות קולות שזה נמשך כבר הזמינו ניידת של מטה זה לא כמו צימפוניה בתקליט של בח פה הקצב עולה לי לראש ימין ושמאל קצת ישבן להזיז שמאל ימין או ציבוב בזריז פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פו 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 מצד לצד איך כולם פה זזים מתנדנדים מצד לצד איך כולם פה זזים מתנדנדים מצד לצד איך כולם פה זזים מתנדנדים מצד לצד ימין ושמאל קצת יש מה להזיז שמאל ימין או ציבוב בזריז ימין ושמאל קצת ישבן להזיז שמאל ימין או ציבוב בזריז פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה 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 איך כולם פה עובדים כמו בריאו פופה פופה קופצים רוקדים עם דרור אמי קופצים רוקדים עם דרור אמי בערוץ הכוכבים וביוקיד